אותי טוב, נכון? כן, אני שומעת אותך מצוין. מעולה. אז שלום וברוכים הבאים לפרק נוסף בפודקאסט, שנינו יחד וכל אחד לבד. הפודקאסט שמדבר אל בעלי העסקים, על בעלי העסקים, ובפרק הזה אנחנו נדבר אליכם ועליכם, בעלי ובעלות העסקים, משתי זוויות שונות, שהם שניהם ביחד וכל אחד, הפעם זה לחוד. ולפרק הזה אני הזמנתי יועצת עסקית שתיתן רגע איזושהי, בואי נקרא לזה קונטרה, או איזושהי זווית ראייה אחרת למקום נכון. שממנו אני בא, לאימון העסקי, כי תמיד רציתי לברר את זה, מה ההבדל בין האימון העסקי לייעוץ העסקי? כי לי יש תחושה, מאזינות ומאזינים יקרים, שנוצרה פה איזושהי עיסה אחת, איזשהו בלבול כבר בין המקום הזה של היועץ והיועצת, או בין המקום של המאמן והמאמנת, ולשם כך בדיוק ביקשתי מהודיה בן אבו שתבוא לפה ותעשה לנו טיפה סדר. ברוכה איזה הבאה הודיה. כיף. תודה רבה, גיא, איזה כיף שאני פה. מאוד מתרגשת, ואני שמחה שאנחנו מוציאים את זה לפועל. זה נושא סופר חשוב, וצריך להתחיל לעשות סדר בדברים. אני חושבת שאנחנו האנשים הנכונים לעשות סדר. א', בגלל הרקע והניסיון שלנו, והמומחיות של כל אחד ומאיפה שהוא הגיע, וב', גם באמת הסינכרון והחיבור והחיבור הטבעי והדרך שמצאנו לדבר יחד. אז נעים מאוד לכולם. אז אני באמת יועצת ארגונית ועסקית, במקצוע אני יועצת ארגונית, ולכן זה עוד יותר מעניין לדבר על החיבור בעולמות תוכן בין מאמן אישי, מנטור ליועץ, ולהבחין ביניהם. נתחיל? נתחיל, ואני כבר מודיע פה, אני כבר רואה, כאילו כתבתי לעצמי, גיא, הפעם היא האורחת שלך ולא אתה האורח שלך, ולכן הודיה בן אבו, אני זה ששואל את השאלות, ואז הוא שעונה, כאשר לגמרי. אני אגיד לך, וכמובן הכל בהומור, הכל בריחוק, אבל אז רגע, בואי נציג אותך קודם, בסדר? למי שעוד לא הספיק להכיר אותך ומי שעוד לא ראה אותך, אז אני אפתח במשפט ותגידי לי איך את מתחברת אליו, אוקיי? יאללה, טוב שם מעניין. משמן טוב. לגמרי. האני מאמין שלי. הנה אני, התשובה. אני מאמין שלך. אז הודיה בן אבו, למי שלא מכיר, היא יועצת, היא מגדירה את עצמה בכלל כמורת דרך לעסקים, שאוהבת אנשים, שאוהבת בני אדם, ובתפקיד שלה היא מלווה אותם בייעוץ העסקי, והיא עשתה דרך כל כך ארוכה בעולמות האלה, ואת יזמת, יזמית, לא יודע איך אומרים, אבל את בעלת, בנוסף למשרד בוטיק שיש לך, אוקיי? והיא בעלת משרד בוטיק ביזנסית, ובנוסף לזה יש לה, את שותפה, מה זה לה? זה לך. את שותפה בעוד שני עסקים, קשת מאוד לגמרי. רחבה שכל אחד מהם, אם תרצי תפתחי אותם, אבל כל אחד עולם מהם בא שלם. מעולם שלם ועולם אחר לגמרי, אוקיי? אז לא סתם פתחתי איתה בטוב שם משמן טוב, כשלמדתי קצת והכרתי וחקרתי קצת מי זאת הודיה, בכל מקום שהיא מופיעה או בכל מקום ברשת שרושמים הודיה בן אבו, זה המוטו שלה, טוב שם משמן טוב, ואני חושב הודיה שזה כל כך נכון. ואתה יודע מה, בוא נשאל אותך שאלה. אני אחרוג רגע ממנהגי, אבל אני מבטיח מהר מאוד לחזור. למה טוב שם משמן טוב? או. אז באינטרפטציה שלי לדבר הזה, קודם כל זה לקוח מפרקי אבות, ואני מניחה שזה לא סתם נאמר, ויש על זה פרשנויות רבות. האינטרפטציה שלי לדבר הזה היא בעצם, קח את המשפט הזה והוא שווה ערך למוניטין. כשאנחנו מדברים בעולם העסקי, ואנחנו מדברים לעסקים, אז טוב שם משמן טוב מתייחס למוניטין שלנו, שהוא יותר יקר מהכל, והוא מהותי והוא קריטי לנו לאורך כל הדרך העסקית שאנחנו נעשה, והוא מה שיגדיר את מי אנחנו ומה אנחנו עושים ואיזה שביל או מה אנחנו משאירים אחרינו ומה מדברים עלינו כשאנחנו לא נמצאים בחדר. בסדר? זה מפליא מה שאת אומרת, אוקיי? כי מה שאת אומרת זה בא בעצם מעולמות האימון. כיועצת עסקית, אוקיי, את אמורה לדבר על השמן. כמאמן עסקי או מאמן אישי, אני אמור לדבר על השם. ואת אומרת, רגע, המוניטין שלנו בכלל, גם בעולם העסקי, הוא השם שלנו ולא רק השמן שלנו. לגמרי. אז לגמרי יש פה צד מנטלי, אם אנחנו כבר טיפה נוגעים בצד של האימון, אבל אם אני אקביל את זה לצד העסקי,
כדי להפריד, אז לא סתם אומרים טוב שם טוב משמן טוב, כי כמה כסף שנעשה, וכמה שמן שנוסיף למדורה, או כמה שיווק שנגדיל לעשות, לא יהיה תחליף ולא ישנה כהוא זה אם השם שלנו לא טוב, אם הפידבק שאנחנו מקבלים מהקהל ומהלקוחות שהיו איתנו הוא לא טוב, ולכן מוניטין זה חלק בלתי נפרד מהצד העסקי, ולהפך, אני בתור יועצת שלא כל כך מוכרת בחוץ, אבל עשתה דרך, יושבת רק על הדבר הזה, על השם הטוב שלי. מבחינתי, כל לקוח שיוצא מפה וחוזר חזרה להיות לקוח, או מפנה אנשים נוספים, וכל המעגלים העסקיים והקשרים העסקיים שפיתחתי לאורך הדרך, הם נטו מהשם הטוב שלי. והרבה מהם הגיעו אליי דרך השם הטוב שלי, ואני מתכוונת לשמור עליו בחירוף נפש, מה שנקרא. מה? אני רואה שיש לך משהו להגיד. כן, תמיד יש לי משהו להגיד, ומי שמכיר אותי אני יודע הפעם שאני לא... במקום של הקשבה יותר. אני בא מהמקום של הקשבה, ומי שמכיר אותי יודע שאני לא מכין לרעיונות האלו, לשיחות האלה, יותר נכון, שאלות מראש, חוץ משאלה אחת, שהיא שאלת הפתיחה שלי, ואת אמרת מקודם שאנשים פחות מכירים אותך. כי היית מה שנקרא יועצת, אוקיי, בוא נקרא לזה, הייתי יועצת סתרים, יועצת צללים מאחורה. צללים. את ליווית המון המון ארגונים, המון המון חברות, אבל תמיד היית מאחורה, ועכשיו החלטת מה שנקרא לצאת קדימה, אז תחכו נכון. לסוף הפרק הזה, ואני בטוח שתקבלו את הודיה במלוא מה שנקרא אישיותה ומקצועיתה וכל היועצת שבה, אבל רגע לפני, את אותה שאלה שהיחידה שאני כתבתי, ואני כותב אותה לכל אורחת וכל אורח שמגיעים לפה, מי זאת הודיה? אוי, איזה כיף. אז אוקיי, אז קודם כל, אני תמיד אוהבת להתחיל ולהציג את עצמי דווקא לא מהצד העסקי, ואני אוהבת שהבאת את זה שאני אוהבת אנשים. אחד הדברים ששמים לב עליי, בלי קשר להיותי יועצת, מגיל צעיר, זה שאני בן אדם של אנשים, אני מאוד חברותית, המיומנויות תקשורת שלי, הדרך שלי להגיע לאנשים, ברמה של קישור אישי מאוד מאוד גבוהה, אני יכולה לדבר עם מגוון רחב מאוד של אנשים, בסגנונות שונים, ממקומות אחרים, אין לי בעיה עם זה, אני אוהבת את זה, זה משהו שאני מאוד עושה אותו באופן טבעי. אז קודם כל אני בן אדם של אנשים, ועסקים עושים עם אנשים, ולא עם עסקים, ולכן משם אני מתחילה. ומעבר לזה, מי אני? אז אני באמת בעלת עסקים, כמו שטרחת להציג, אני צעירה, בת 32, ואני בעולם תוכן הזה בערך כבר 7-8 שנים. עשיתי דרך ארוכה, בכלל בהתחלה רציתי להיות פסיכולוגית, שזה גם מעניין, ואז עשיתי שיפט ושיניתי לצד של יועצת ארגונית או פסיכולוגיה ארגונית, שזה מה שלמדתי גם בתואר הראשון, כי רציתי לעבוד עם קהל נורמטיבי, ובסוף פסיכולוגיה זה חלק בלתי נפרד מעסקים, ולכן גם יש קשר לאימון ולייעוץ, ויש גם מכנה משותף. ולכן בחרתי לעשות את הדרך הזאת עם עסקים מבחינת ללכת וללוות אותם ולעשות איתם דרך. הצד השני שלי שמאוד קשור בי, אם אני רוצה להציג את עצמי, זה שאני בן אדם מאוד מעשי, בן אדם מאוד של תכלס, של עשייה, אני מאוד קונקרטית. אם לא יוצא לי, אם שיח הוא סתם פילוסופי ולא מכוון לשום מקום, קשה לי איתו לאורך זמן. אני אוהבת להוריד דברים לתכלס, אני אוהבת להוריד דברים מרמת הרעיון לרמת הביצוע, גם בחיים הפרטיים וגם בחיים העסקיים, והשילוב של הכישורים האלה בא מצוין עם ייעוץ, ולכן בחרתי להיות יועצת ארגונית, זה הפאשן שלי, אני נהנית מזה, אני נהנית להוביל תהליכים ולהעביר שינויים בעסקים, באנשים, בכל דבר כזה או אחר, וזה אני על רגל אחת. מה אני עושה בחיים ברמה הטכנית? אז אני באמת מחזיקה משרד בוטיק לייעוץ ארגוני ברחובות, שבו אני מלווה אנשים באופן פרטני, אחד על אחד, פגישות פרונטליות, פגישות עומק, מינימום 2.5 לפגישה, אנחנו יוצרים ביחד, אנחנו מתכננים ביחד, ואנחנו מקדמים את העסק הלכה למעשה, ומעבר לזה אני מחזיקה בעוד 2 עסקים, בעסק בתחום הסלולר, חנות סלולר, שמוכרת ציוד לסלולר וטלפונים וכולי, קרוב אליי בנס ציונה, ואני מחזיקה עוד עסק בתחום התיירות, תיירות למרוקו, אני מרוקאית מהבית, אז זה כבר מהצד הדתי והפן והשמח, מרוקו מדהימה ומהממת, ושם זה ביזנס עם פלז'ר יותר, אבל זה העסקים, אין קשר ביניהם,
אני התגלגלתי לשם מהזדמנויות, מקשרים, מחיבורים. עסק אחד של הסלולר, אני בכלל שותפה בו עם בעל עסק שהיה לקוח שלי בעבר, ואז הפכנו להיות שותפים בעסק הזה, והוא מתעסק בתחום הנדל"ן ואני בתחום הייעוץ, פיתחתי איתו את העסק שלו, ואז חברנו יחד לעסק של הסלולר. והעסק של המרוקו הוא באמת מהמקום הזה של הקשרים והמשפחה והעולם תוכן הזה. אפשר לשלב כשמה ביזנס, אפשר לשלב ביזנס ופלז'ר בעסקים? חובה לשלב ביזנס ופלז'ר בעסקים. אם אתה לא נהנה ממה שאתה עושה בעסק, או לפחות מהתוצרים של העשייה שלך, אז למה אתה שם? למה כל המאמץ בכלל? בואי נחליט שבשיחה הזאתי, לך מותר לשים כובע אחד על הראש, ולי מותר לשים כובע אחד על הראש. אני יאללה. בחרתי, כי לי יש את הזכות, אני בחרתי את הכובע של המאמן, אוקיי? ומלך נשאר הכובע של היועצת. קדימה. ואני רוצה לשאול אותך כיועצת. את יודעת מה, אני אשאל את זה אפילו בבוטות, כמובן עם חיוך מאוד גדול, מי שלא רואה קדימה. אותנו, אלא רק שומע, איך את מעיזה להגיד בכלל פלז'ר? ביזנס זה שורה תחתונה, זה תכל'ס, זה רווח, מה יוצא לי מזה? לא יודע, אני לא רוצה לקחת את זה למקום של לדרוך על גביעות, אבל מעולה. יש לי יד, יש לי מעולה. מטרה, זה מה שאני מגיע, זה מה שהיועצים העסקיים אומרים, שורת הרווח, בלי פלז'ר, נכון. בלי כלום. נכון. נכון מאוד. וזה באורח פלא, אני אקח את הכובע שלי, אבל מי שלא נהנה ממה שהוא עושה, גם לא יעמיק, גם לא ירצה לפתח את זה, גם לא ירצה מספיק להגדיל את זה, ולהפך הוא יהפוך להיות עבד בעסק שלו. עכשיו אני מזיזה הצידה את הצד המנטלי, ואני אומרת שבסוף אנחנו כבעלי עסקים 24/7 בעסק שלנו, נרצה או לא נרצה. ואם אנחנו רוצים להרוויח ממנו, אנחנו גם צריכים להכיר אותו לפני ולפנים. ואם אנחנו רוצים להכיר אותו לפני ולפנים, כדאי שיהיה לנו חיבור וזיקה לדבר הזה. אני משאירה את הפלז'ר ומשנה אותו למקום של חיבור, למקום של חיבור עמוק למה שאני עושה, למקום של מקצועיות במה שאני עושה. כשאני מגיעה למקום הזה ממקום של חיבור והזיקה, כמובן שאני ארצה להיות הכי טובה בו, כמובן שאני ארצה להיות המקום הראשון, כמובן שאני ארצה להגיע להישגים מטורפים עסקיים ופיננסיים. אבל כשאני עושה את זה בשביל הכסף, אז איפשהו בדרך אני מאבדת את המטרה ואת הפואנטה, ואז כבר קשה לסחוב, ואז כבר מגיעים למקום אחר, ופתאום אני רואה רק את הכסף ולא את הלקוח וכולי, ושם נהיה בעיה. שם נהיה בעיה, או אני מגיעה ממקום לא מקצועי, אני אומרת, נגיד לצורך העניין, ניקח דוגמה לעסק, אני רואה שהיום תחום הסרטונים, או תחום, כן, כל המפיקי וידאו למיניהם, העורכי וידאו, זה תחום מטורף, זה תחום שאפשר לעשות בו מלא כסף ובמהירות, בסדר? אז למה לא כולם רצים לשם? למה לא כולם רצים לשם? כי אם אנחנו כי מסתכלים רק על כולם הפכו כסף, להיות מאמנים. נכון שזה טרנדי המאמנים, או יועצים, אני יכולה להסכים איתך, זה נהיה כמו פטריות בגשם לגמרי, חבל על הזמן, אבל האם כולם טובים בזה? האם כולם עושים מזה כסף? זה כבר שאלה אחרת. אז כשאתה שואל אותי על כסף, אני אומרת, מי שעושה מזה כסף זה מי שקודם כל מחובר ומשתדל להיות הכי טוב בתחום שלו, וזה מגיע מהמקום הזה של הוא גם נהנה ממה שהוא עושה, כן? ראינו את השיחה הזאת בינינו שאנחנו נעשה טיפה סדר, אוקיי, הזמנתי אותך כדי לעשות לנו סדר בין האימון לייעוץ, אבל כדי לעשות סדר, בואי נפרק את זה. אני אנסה לקחת אותך למקום הזה שבואי נפרק למרכיבים הכי קטנים, ואז בסוף נצליח, אני מקווה, לבנות את הפאזל הזה מחדש. בוא נתחיל בהגדרות. איזה הגדרות? הגדרות מילוניות. אני תמיד אומרת, כשמשהו לא מובן לנו, אני הולכת להגדרה מילונית. אני הולכת שנייה לפרש את המהות, את המילה, את השורש של הדבר הזה. אז מה זה אומר מאמן אישי בהגדרה מילונית, ומה זה אומר יועץ בהגדרה מילונית? אוקיי? אני חושב שזה נכון לתקופה, או את יודעת מה, באתי להגיד אבן שושן, אבל בואי ניקח את זה לתקופה של היום, לוויקיפדיה, אבל זה לא אוחז במציאות. כי גם אנחנו עכשיו שאנחנו מסתכלים על זה ומדברים על זה ככה, יש איזשהו קו אולי מאוד מאוד דק, אבל הוא מאוד מאוד מטושטש, ומי שמקשיב לך טוב שומע שאת מדברת על מנטלי, ואת מדברת על אקסלים, ואת מדברת על דרך, ואת מדברת על תוצאה. נכון. הכל בערבוביה, אבל רגע. אני רוצה רגע שתקחי אותי, את יודעת מה? בואי. תקחי אותי להגדרה מילונית של יועץ עסקי. מה זה יועץ עסקי? אז יועץ עסקי זה מישהו בעל מומחיות מקצועית, בסדר?
בצד העסקי זה יכול להיות על פיננסים, על שיווק, על מחירות, ויכול להיות גם הכל יחדיו. אז קודם כל יש לו הכשרה מקצועית והוא מומחה לזה, והוא מספק עצות שאמורות בסופו של דבר לשפר את העסק ברמה הפונקציונלית, התפקודית וברמת הרווחיות שלו. זה יועץ, בסדר? אם יש יועץ שהוא יותר אקטיבי, יותר פועל או פחות פועל, זה כבר דיון אחר. אבל יועץ במהות שלו אמור לנתח את המצב הקיים, לשקף לבעל העסק מה קורה, מה נקודות התורפה, יודעת מה, איפה בורח המים בדלי, ומשם ללוות באמצעות תוכנית עסקית את העסק לצמיחה ולשיפור, רווחיות, לא משנה, תפעול וכיוצא בזה, לגדילה. בסדר? לא תמיד הוא צריך לגדול, אבל לדעתי הוא צריך לשפר רווחיות קודם כל, כי לא כל עסק המטרה שלו לגדול ולהיות הכי גדול. אז זה ההתייחסות שלי. בהפרדה, או אני אגיד, קו המפריד בינינו, בין האימון לבין הייעוץ, שאימון מתעסק יותר בצד המנטלי, או אך ורק בצד המנטלי, והוא מתעסק בצד של המוטיבציה, בצד של לעזור לבעל העסק, להשיג את המטרות שלו, בסדר? ולשמר את התפקוד שלו עד להשגת המטרות לאורך זמן. בסדר? אני יכולה לעבוד עם עסק. אני אקח רגע את הנקודה הזאת ואני אגיד שאני שומע אותך, וחיכיתי שתגידי דווקא מהמקום של היועץ שהוא לוקח לשורת הרווחיות. עכשיו, אם אני עכשיו עושה סקר, מאזינים יקרים, בואו תוך כדי שאתם שומעים את הפרק הזה, כתבו לי, יועץ עסקי שווה עבורכם. מבטיח לך, רגע אני אתן להם את השנייה הזאת לענות, אבל אני מבטיח לך שכולם ירשמו להגדיל הכנסות, לעשות את העסק יותר גדול. עכשיו, לא בטוח שזה עסק גדול, אבל יותר גדול ממה שאני היום, כי אם טוב לי היום, אני לא צריך את היועץ העסקי, אני לא צריך את היועץ, את המאמן האישי, ואני רוצה לגדול. אולי. ויועץ בפי העם, נקרא לזה ככה, אוקיי? מתפרש לכסף, ואת אומרת לאו דווקא. אני דווקא אומרת שכן, אני אומרת שהכל בסוף צריך להיות מתורגם לרווחיות שלו ולתפקוד שלו הפונקציונלי, ממש לפונקציה העסקית. בעצם, אם אני רוצה עוד יותר לזקק את זה, יועץ עסקי לא מתעסק במקצועיות של בעל העסק, או במי בעל העסק, ומה הקשירות המנטלית שלו, וכמה הוא מאמין בעצמו או לא. הוא לא מתעסק בזה. הוא מתעסק ברגליים של העסק, בעצם בזרועות שגורמות לעסק לתפקד, שזה שיווק, מחירות, פיננסים, כוח אדם, ניהול, כן? כל הדברים האלה. הוא לא מתעסק במקצועיות ובקשירות, כמו שאמרתי, של בעל העסק. זה לא רלוונטי. אני יכולה להגיע לעסק, שבעל העסק לא מספיק בעל מוטיבציה להשיג את מה שהוא צריך, או בעל העסק לא מספיק בשל להשיג את זה, ועדיין אני יכולה לגרום לו להשיג את זה. אני חייב לשתף אתכם, מאזינים יקרים, שמי שלא רואה אותי, אני נושך עכשיו שפתיים חזק, ואני מחזיק חזק, כי הודיה, לא רק שהיא נוגעת לי בנימים הכי פתוחים שלי, אלא גם אם לוקחת את הסכין ועושה שם כאילו חזק חזק חזק. אז דבר אליי, למה? אני משתדל לסתום את הפה, אבל תקשיבי לי, הודיה יקרה, נשמה שלי. אי אפשר להרים עסק עם בעל עסק שאין לו מוטיבציה. אי אפשר. מה? נראה לי אני מעלה את הפרק הזה עם וידאו, כי השפת גוף שלנו, בסדר, המימיקה שלנו היא יותר מדבר. מפספסים פה מלא שיח של שפת גוף, לגמרי. אני אחלוק עליך, אבל זה בסדר, אני מסכימה איתך ש90% מהמקרים זה נכון. 90% מהמקרים, אבל יש פה סטיית תקן, אני יכולה להגיד לך הוכחה חיה לעסקים שהגיעו לפה והם לאו דווקא בשלים. בשלות, תראה, לפעמים מהניסיון שלי, יש את היגעת ומצאת תאמין, סבבה? אבל בסופו של דבר, אם אני אגיד ללקוח, אתה לא מאמין? אל תאמין. בוא אני אעשה איתך צעד 2, תקבל ביטחון בזה שזה עובד, ואז ייפתח לך הצ'ק, ואז תרצה, ואז תתגלה המוטיבציה, ואז, כי אולי אתה מגיע סקפטי, כי אולי נחלת המון כישלונות ואתה כבר לא בטוח, אז כן יש דרך לגרום ללקוח שהוא לא במוטיבציה להצליח בעסק, כי בסוף יש המון דברים שהם טכניים בעסק שיש לבצע. האם הוא יבצע את זה בחדוות עשייה? האם הוא ישמח לעשות את זה? לא בטוח. אבל איך אפשר, איך אפשר, ואני שואל עכשיו ברצינות, בעל עסק שאין לו חדוות עשייה, שאין לו מוטיבציה, את יכולה להביא, סליחה עוד פעם על הביטוי הגס, את הגמל עד השוקת, את לא יכולה להכריח אותו.
את לא יכולה, נכון. גם כיועצת או, עסקית, את לא אבל אני יכולה, יכולה להביא את הגמה, נכון. אבל את לא יכולה לפתח במקומו את העסק שלו. את יכולה לתת לו כלים, את יכולה לתת לו אקסלים, את יכולה לתת לו ליסטים, כאילו, בסדר? רשימות, אבל את לא יכולה לעבוד בשבילו. או, אני לא יכולה לעבוד בשבילו, נכון. ובינינו, הרבה בעלי עסקים עובדים בלי מוטיבציה, גיא, הם עובדים מכוח האינרציה, הם עובדים כי צריך, הם עובדים כי הם רגילים לעשות את זה. בוא, המציאות היא, כמה בעלי עסקים הם עם מוטיבציה מטורפת לעשייה שלהם ביום-יום? מעט. מעט מסכים איתי? מאוד, אז הנה לגמרי. אנחנו חוזרים לתובנה שהם כן מצליחים לנהל עסק בלי מוטיבציה, והם כן מצליחים לנהל עסק עם צד מנטלי לא כזה מוצלח. אם את קוראת לזו הצלחה, אז כן, אבל אני לא, לא קורא לזה אני לא הצלחה. קוראת לזה הצלחה, אני קוראת לזה תפקוד, העסק עובד, העסק קורה, והוא יכול להיות שהם גם מרוויחים מאות אלפי שקלים, או יקירתי, מיליונים, הכל טוב. זה שיש דופק לבן אדם, זה לא אומר שהוא חי, בסדר? או, או, והנה נגעת עכשיו בנקודה המבדילה, וזה מה שבאתי להגיד. האם אני יכולה לגרום ללב לפעום ככה? כן. האם הוא יהיה חי והוא יהיה מבסוט מזה וזה ישמח אותו והוא ירצה להמשיך להתפתח? לא בטוח. עכשיו, כן אפשר לפתח עסק בלי מוטיבציה לבעל עסק או בלי מספיק בשלות עד נקודה מסוימת, עד גבול מסוים. בסדר? זאת אומרת, מנקודה מסוימת זה כמו תקרת זכוכית, או זה כמו מקום שבו הוא חייב לגדול בתוך עצמו כדי לגדול החוצה. ואז אני כבר נכנסת למקום שלך. אבל רוב בעלי עסקים אין להם את כל המוטיבציה בעולם, או צד מנטלי בריא, ורק בזכות זה הם פועלים בעסק. את יודעת איזה תובנה קיבלתי עכשיו? קדימה. שה-AI, אוקיי, הוא מושלם עבור יועצים עסקיים. את יודעת למה? ולא רק. נו. לא, אני מתכוון כרגע, הוא מושלם עבור יועצים עסקיים, ולמה? כי הנה, יועצים עסקיים, ואת ביניהם ומהמובילות שבהם, יכולה תודה. לקחת עסק, מכונה, לתת לה דופק, פולסים חשמליים, והעסק נכון? יעבוד. האם הוא נכון? נהנה, האם הוא מבסוט, האם הוא צריך אנשים סביבו? לא רלוונטי בכלל מבחינת לא. היועץ העסקי. כביכול לא, נכון. יש לי רצון לנתק את הצד המנטלי, ואני גם אגיד לך יתרה מזאת, כמה שאני מחוברת לצד המנטלי, וכמה שאני חיה אותו, ואני מאוד מאוד חיה את העולם תוכן הזה, ומאוד מחוברת אליו, וגם למדתי NLP וגישור, והמון עולמות תוכן שדומים, כי אני חושבת שזה הכרחי כדי להיות באמת בפיס עם עצמך, ושלם, ובעשייה בריאה, לאורך זמן. לא, לא, זה לא חדש שיש עסקים שקמים, נותנים את המכה, סוגרים, עושים את האקזיט, פותחים, עושים משהו אחר, מחליפים, רק כדי לייצר את הכסף, ולא דווקא ממקום, שוב, מנטלי בריא. וכן, אפשר באמת להחיות עסק לאו דווקא מהמקום המוטיבטורי הפנימי הבריא. אין מה לעשות, זה הגיוני, כי עסק זה בסוף סיסטמה, זה בסוף הרבה פעמים כללים, חוקים, ספר חוקים, כמו מתכון של עוגה. בסדר? את יודעת, אז את לוקחת אותי למקום שאני אומר את זה דווקא עכשיו כמאמן, 0 או 100, אוקיי? אני אתן לך או, לענות על זה קודם ואז חשיבות אני אפס או אענה על 100. זה בפן של האימון, אבל את אומרת, מבחינתי כיועצת עסקית, זה באמת משחק של 0 או 100. כשאני מצליחה, אז אני ב100. כשלא מצליח לי, אני באפס. אין שם את הרגש הזה בכלל. אז כן, צריך להיזהר עם רגש ועסקים גם, כן? כשאנחנו מתעסקים בעסק, הרגשות צריכים, אנחנו צריכים להיות קרי רוח, מאוד. כי רגשות זה דבר שבא והולך. יום אחד אני יותר מוטיבציה, יום אחד אני עם פחות מוטיבציה. אבל אם אני ארקוד לפי המוטיבציה, גם הצלחה היא באה והולכת. אנחנו רואים עסקים אז שהרימו את עצמם, ובן לילה פשוט קרסו, לא בגלל דברים חיצוניים שלא תלויים בהם, נכון, בגלל, נכון, בגלל בעל נכון. או בעלת העסק עצמם, נקודה. נכון, מסכימה לגמרי. וגם מצד שני, יש הרבה עסקים שלא נגיד שקרסו בן לילה גם בגלל הצד העסקי, ולאו דווקא בגלל הצד המנטלי של העסק, של בעל העסק. אז הצלחה אגב היא סובייקטיבית, כן? יש אחד שיעשה מיליון ויגיד, שומעת, זה גועל נפש, אני לא מצליח. ויש אחד שיעשה את לא יודעת, 20,000 שקל לכיס שלו ויגיד איזה יופי, אני מבסוט. לגמרי. אז הצלחה היא סובייקטיבית, ולכן גם אני לא חושבת שזה קשור בהכרח למדד ההצלחה פה, אלא יותר מה המניע, מה הלמה שלי, למה אני עושה את העסק, אני עושה את העסק בשביל הכסף, או עושה את העסק כי באתי באמת לתרום, לעזור, לתת מעצמי לעולם. וזה כבר עוד פעם חוזר לדיון שאתה מדבר עליו. אבל כן אפשר לנהל עסק בשביל הכסף,
וכן אפשר לעשות כסף בגלל הכסף, בלי קשר, בגלל החוקיות. אני רוצה להכניס פה עוד משהו, בסדר? במקום הזה שאת אומרת, שאם אני כיועצת עסקית או כיועץ עסקי מנטרל רגע רגש, בעסקים אין רגש, אני לוקח אוויר כי אני לא, קשה לי לחיות עם האמירה הזאת כמאמן עסקי. זה בסדר, אנחנו באנו להקשות. ברור, בשביל השיחה הזאת. אז אין לי שום בעיה, או לך במקרה הזה, אל מול הלקוחות שלך, אין שום בעיה של להיות בעל עסק בודד בעולם, על אי בודד, בלי חברה, בלי סוציאליזציה. מי שלא רואה פתאום רגע היא הולכת איתי צעד אחד אחורה עוד היה, ושם זה כבר נוגע. כבר פתחת נושא חדש, אני אומרת. אני פתחתי רגע נושא חדש, כי בעיניי הוא מאוד מאוד קשור. זאת אומרת, יאללה, בוא נדבר עליו. אנחנו כאנשים, אנחנו יצורים חברתיים, ככה נבראנו כיצורים חברתיים. ואם אין לי את הקהל שלי, או אין לי את הקולגות שלי, או אין לי את האנשים שבאים ומזינים אותי רוחנית, אוקיי? מנטלית, רוחנית, סוציולוגית, לא משנה מה, לא כספית. את יודעת מה, בואי ניקח את זה עוד צעד. אם אני עסק בגישה שלך, מבחינתי לפתוח בקיר חור, לשים שם איזושהי קופה, תשלשלו את הכסף, אל תראו אותי, אל דברו איתי, תקבלי את המוצר שלכם, ככה בדיוק. מה שקורה היום בעולם הרשתות החברתיות. בעולם המוצרים והאי-קומרס, בעולם שמוכרים מוצרים, אתה קונה היום אמזון, נשמה, אמזון, כאילו, עסקי ענק, כל האלי אקספרס וכאלה, מוחזקים על בוא תקנה את המוצר ואתה לא יודע מי הפרצוף שלי ומי אני בכלל. אז יש הבדל, ופה אני רוצה להניח על השולחן, וזה הבדל מהותי, בין עסקים נותני שירות לעסקים שמוכרים מוצר. מהותי, קודם כל, בסדר? ואם אני מתייחסת לעסקים נותני שירות, אתה צודק. יש פה אלמנט שצריך להתייחס אליו, שהוא על הצד של הבדידות, ופתחת את זה כי אנחנו יצורים חברתיים, וזה גם להבדיל, אלף אלפי הבדלות, לא קשור למה הוא עושה בעסק שלו. לדוגמה, עסק יכול לגלגל 100,000 שקל בחודש, לראות רווחיות מהממת ולהרגיש בודד. זה לא סותר, אנחנו מורכבים. אז זה הנקודה שלי. עכשיו, אתה צודק לגמרי, ופה נראה לי הנקודה או הפקטור, שאם אני רוצה עסק שהוא בר קיימא לאורך זמן, וזה משמעותי על לאורך זמן שאני אומרת פה, שזה אומר הרבה יותר מ5 שנים או 10 שנים, כן? לאורך זמן, 10 שנים זה כבר וואו, אז אם אני רוצה עסק לאורך זמן, כנראה שהצד המנטלי הוא חלק בלתי נפרד ואני צריך לעבוד בו, כי כמה אפשר להחזיק את הבדידות שאתה מציין או דברים כאלה? אני לא חושב, עוד פעם, אם אני שם עכשיו רגע את המקום שלי, את הכובע שלי כמאמן, אני לא חושב שעסק או בעל עסק, כמובן גם בעלת עסק, שמרגישים את הבדידות הזאת, את יודעת מה, את לוקחת 10 שנים, אני לוקח אותך ל3 שנים, אוקיי? אי אפשר להיות בודדים בעסק שלנו, בלי שנקבל איזושהי הזנה מבחוץ. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים כל היום רק להיות לבד. גם ככה רוב בעלי העסקים עצמאיים, בסדר? הם כל היום לבד. הם לבד בדילמות, הם לבד בהסתכלות, הם לבד במחשבות. היום, נכון, ונתייחס לזה. היום בצהריים עשיתי אימון לבעלת עסק, והיא אומרת לי, תקשיב, אני בסוף לבד, רוב הזמן אני לבד. כי שאלתי אותה מה, אז היא אומרת, אני הולכת למפגשים פה, ואני הולכת לקבוצת הבנות השוות, אני לא אגיד באיזה אזור, אבל לקבוצת הבנות השוות, אחת לחודש, וזה מה שמחזיק אותי. זאת אומרת, דיברת מקודם על הפולסים החשמליים ללב, אז כן, אז היא מקבלת את דפיברילטור לתוך הלב, פעם בחודש. אבל אני אומרת, גיא, זה לא מספיק לי, אני לא יכולה. ודאי שלא. 29 יום מתוך חודש, אני כל הזמן לבד. ואת אומרת לי, עזוב 29 יום, את אומרת לי 10 שנים, את יודעת, השאלה מתבקשת, ריבונו של עולם. אז שם המבחן האמיתי, כי תראה, שנה, 2, 3, היא תחזיק מעמד, היא תמצא פה את הפולסים ושם את הפולסים, ובואו לא נשכח שאנחנו לא חיים בבועה, כן? עסק הוא חשוב, הוא פקטור, ויש בו בדידות, אין דיאט, יש חיים, יש זוגיות, יש ילדים, יש חברים, יש משפחה, אולי שם אני ממלא את אלמנט הבדידות שלי. רגע שנייה, גם שם יכול להיות שאני ממלא. אתה יודע כמה עסקים יושבים אצלי,
או מה זאת אומרת, אני מניחה שהמאזינים יזדהו עם זה ויגיבו על זה גם, אבל בעל עסק או בעלת עסק היום, הבן זוג שלה, הפרטנר או הפרטנר שלו, לא משנה לאיזה כיוון תיקח, הם כמעט חלק בלתי נפרד, הם מדברים בלילה במיטה על מה קרה בעסק, ולפעמים מתייעצים, והרבה פעמים מנסים להיות שותפים, בגלל הבדידות הזאת אנחנו מנסים למצוא פתרונות, ויש כל מיני פתרונות, אבל האם הם יחזיקו לאורך זמן? לא. ולכן יש עניין לעבוד על הצד המנטלי. יש עניין. עצם זה שאת אומרת שבני הזוג, אוקיי? בואי נדבר בלשון זכר, תרצי לדברי בלשון נקבה, כל אחד ידבר מעולה, במה מעולה. שנוח לו, כמובן לא שאנחנו מדברים משנה על לי. שני המינים ביחד. כמובן. בעל עסק שחוזר הביתה ומשתף או מדבר או פורק, או את יודעת מה, גם בלי לדבר, רואים את זה בעיניים, רואים את זה בשפת עושה גוף, את הוונטילציה הזאת, אוקיי? או ונטילציה, או אם זה גבר הוא שותק, בסדר? אבל עצם זה שהוא תאמין לי שהרבה גברים אוהבים להביע את דעתם על העסקים של הנשים שלהם, אני בטוחה שיש פה על כמה אנשים האחרים? על שבכך האחרים הם אלופים, ברור, אני מדבר על עצמם. על אחרים, כן, זה עסקים דיון של אחר. אחרים, אנחנו בכלל אלופים בלהביע את דעתנו, כולנו יועצים נכון, על עסקים של אחרים, בסדר? נכון. אבל עצם זה שאני לוקח את זה מהמשרד או מהעסק או מהחנות ומביא את זה הביתה, זה כבר אומר שזה לא רק העסק לא אידיאלי. הפיור, שזה גם אני כבעל עסק. כי אם זה העסק הפיור, הייתי סוגר את בדיוק. המפתח, מכבה את האור, נגמר העסק עד מחר ב7-8 בבוקר שהייתי פותח אותו מחדש. עצם זה שאני נכון. לוקח אותו איתי, כמו שאמרת מקודם, מכניס אותו לחדר המיטות שלי, אני שם, העסק לא שם, אני לא מכניס את הלפטופ שלי לשם, אני לא מכניס את הלקוחות שלי לשם, אני מכניס לגמרי. אותי לתוך רגע לפני שאני נשכב לישון ומתחיל את הלילה. נכון. אז מה את אומרת למעשה? שהיום קשה מאוד, כדי לא להגיד אי אפשר, להפריד בין העסקי לאישי? כן, קשה לעשות הפרדה של בית עסק. הפרדה בריאה תקרה, ופה אנחנו נכנסים לתמונה יקירי, הפרדה בריאה תקרה כשיש בעל מקצוע שנותן את המענה הזה בדיוק. אז כשלקוחות מגיעים אליי, ואמרנו שגם נתייחס לזה וזה במקום הנכון עכשיו, כשלקוחות מגיעים אליי, אז חלק בלתי נפרד מהתרומה שלי היא לא רק עסקית, היא גם באמת רעיונית, לסוח על הדברים, לדבר, לשתף, לעשות את הוונטילציה הזאת, לספר איזה פגישה מעצבנת היה להם עם הלקוח מיד קודם שהם דיברו איתו, ולספר איזה מורכבות יש להם כרגע, כי הם חייבים לקנות לבית, לעשות בת מצווה לילדה או לא יודעת מה, וזאת אומרת, ברור שהעסק הוא חלק בלתי נפרד, ואני אסביר את זה גם ברמה תיאורטית. מה הכוונה? כולנו מכירים, אני מניחה, את, את המשולש של מאסלו, נכון? משולש הצרכים. אז מי שלא מכיר, לא משנה, יש לנו מדרגות של צרכים שאנחנו חייבים למלא, ויש את מה ש-comes first, מה שנקרא, מה שחייב לבוא לפני הבא, הישרדות היא בייסיק, היא ראשונית, אוכל, מזון, הרבה לפני חברה, גם הרבה לפני ערך עצמי והגשמה עצמית, אוקיי? עכשיו, בעל עסק שרץ להגשים את עצמו, קורא לו איזה פרדוקס, שהוא בעצם רץ למקום של ההגשמה העצמית, אבל הוא מתחיל שוב בהישרדות, כי הוא מקים את העסק מאפס, ויש המון חששות והמון לבטים, והוא לבד בזה, כמו שאתה אומר. אבל בגלל שעסק זה ממקום של פרנסה, שפרנסה זה מקום צורך מאוד קיומי ובסיסי, אז בוודאי שהוא יכול להתקיים עם הבדידות החברתית ועדיין לרוץ על העסק, כי זה בלתי נמנע, הוא חייב את זה, אוקיי? עד שזה פוגש אותו בבפנים או, של האבנים שבכליות, בסדר? ניקח את המקום בדיוק. בנימים. בדיוק, וזה קורה רק עם הזמן, השחיקה קורית עם הזמן, ההרגשה של זה מקדיש לי את השאה קורה עם הזמן, לכן אמרתי שהרבה בעלי עסקים ירגישו בדידות, ואם הם יצליחו לעשות את הטרנספורמציה הזאת ולמצוא לעצמם את הפתרונות, אותם אנשי מקצוע נכונים, מאמן אישי או יועץ, שייתן להם מענים לדבר הזה, אז הם יצלחו את זה, או חברים, לצרף חברים לעסק, יש כאלה שעושים, יש כאלה ששוב מחפשים שותפים, עובדים, לא משנה. כן? אבל עצם זה שאתה מייצר עם הזמן את הפתרון לבדידות, צלחת את זה. אם לא, כנראה שבאיזושהי נקודה במהלך השנים זה יפגוש אותך בנקודת כשל, במקום שאתה אומר, זהו, אני לא מסוגל יותר להרגיש את המקום המנטלי הזה, אבל בהתחלה אנחנו נסחוב את זה בוודאי, בגלל שצורך קיומי של כסף הוא יותר משמעותי מהמקום הזה החברתי של הבדידות.
אז אני רוצה לשאול אותך שאלה נוספת. לקחת יאללה. יועץ עסקי, אוקיי? בהתחלה, אתה יודע מה, אפילו לפני ההתחלה, בהתחלה, או רק אחרי כברת דרך מסוימת? תשמעו, זו שאלה שמתחלקת לכמה חלקים. ואני אסביר. אתה יכול לקחת יועץ לפני, השאלה לאיזה צורך הוא משמש, לעשות לך תוכנית עסקית והיתכנות עסקית, אוקיי. אם אתה לוקח יועץ בתחילת הדרך ואתה רוצה לעשות את דרך המלך, גם בסדר, אפשרי. לא תמיד אתה בשל לזה, לא תמיד בעל עסק בשל לזה. אני אדבר רק על עצמי, כי כל יועץ ולאן הוא מכוון, יש יועצים שמכוונים לקהל מתחיל בכוונה תחילה, לעוסקים פטורים וכאלה, יש יועצים שמכוונים לעסקים שגלגלים מעל 100,000, כל אחד לאן שהוא מכוון. אני כיועצת מכוונת לבשלות. בשלות לבנות עסק לתלפיות, עסק שהוא בר קיימא לאורך זמן, בדיוק מה שדיברנו עליו. שזה אומר, יש לי פה בעלי עסקים שעברו 12 שנה כבר בעסק, אבל הם היו פטורים, והם ככה דשדשו, והם החליטו שעכשיו הם רוצים לבנות עסק חזק, עסק יציב. לעומת זאת יש עסקים שאומרים לי מ-day one, אני רוצה את העסק שלי חזק, יציב, אני אשים מה שצריך, אני אשקיע. זאת אומרת, הפרמטר בחינה שלי הוא בכלל איך אתה מגיע לשולחן שלי, איך אתה מגיע לצורך בייעוץ, מאיזה מקום אתה צריך את הייעוץ, כן? ומה המטרות שלך וכמה אתה בשל לתהליך הרציני. אם אתה מחפש פלסטרים, אם אתה מחפש פתרון נקודתי, אם אתה מחפש משהו כזה, יש גם יועצים כאלה. יש יועצים שיעשו לך תוכנית פיננסית, היתכנות פיננסית, ותלך, ותשלם רק עבור זה. יש יועצים שיבואו ויגידו לך, בוא תראה איך פותחים דף פייסבוק, בוא תראה איך פותחים דף אינסטגרם, ברמה המאוד בסיסית. ויש יועצים שילוו אותך דרך, על כל המשתמע מזה, בכל המחלקות של העסק, לאורך זמן, וזה מה שאני עושה. אצלי תהליכים הם לא קצרים, הם ארוכים, הממוצע של התהליכים אצלי הוא 1.5 שנה, יש לי לקוחות שהיו אצלי גם 2 וגם 3 וגם 4, ומינימום חצי שנה. מינימום חצי שנה, והרבה לקוחות גם עושים איתי כברת דרך, מה שנקרא, עושים את הסטפ 1, את השלב הראשון בעסק, ואז הולכים, או אני שולחת אותם, הם עושים את ככה, מתמקמים טוב, נהנים מהשלב הבריא שהם נמצאים בו, ואז שבא להם ככה מגרה אותם לעשות את הצעד הבא, לבנות את הלבנה הבאה בעסק, אז הם באים שוב. וואו. אבל כשבא לי לבנות את הלבנה הבאה, או לקפוץ, כמו שאני קורא לזה בעולמות האימון, לקפוץ את המדרגה הבאה שלי, יש שם המון, ותרשי לי רגע, הרבה יותר מנטלי, אוקיי? אישיותי, מאשר קח עוד 10 שקלים למוצר, אוקיי? זאת אומרת, לבוא ולהעז ולקפוץ מדרגה, שאלה. צריך המון כוחות נפש, שלא בטוח שהאקסל זה המקום שם. יפה. אני אוהבת את מה שאתה אומר, לגמרי, לכן התחלתי בזה שהוא צריך להיות בשל לזה, והבשלות יושבת על צד מנטלי, כמובן, ונכון שיש המון עבודה מנטלית לעשות, אבל לא כולם, יש להם את הקושי המנטלי הזה, כי הם ראו כי טוב, והם התבססו. תראה, בסוף אנחנו צוברים ביטחון בהתאם לדרך שעשינו, כן? מה שנקרא, אני פועלת ואני מתחשלת. והביטחון הזה הוא נצבר בהתאם להצלחות שעשינו. אז כן יכול להיות שכשאני נמצא באיזושהי פיק, הרי מתי אני רוצה לעלות לשלב הבא? כשאני בפיק של השלב הראשון. כן? שאני בקצה. בדרך כלל. אם אתה רוצה לעלות קודם, לא בטוח שבחרת נכון. לא, בואי, אבל... זה לא קודם. רוב האנשים רוצים לעלות לשלב הבא אחרי שהם הגיעו לפיק, ואז הם מתחילים כבר להרגיש את הירידה, שחיקה, ירידה בהכנסות, אם אני אתבר במקום שלך, ואז אם הם יודעים לזהות את המקום הזה, או להקשיב לעצמם במספיק, נכון. מה שנקרא יציבות וביטחון ודרך ושערות נכון. לבנות, נקרא לזה ככה, אז הם מרגישים את הירידה, ואז הם אומרים, רגע, הנה השלב לקפוץ למדרגה הבאה. אבל אלה שלא, את יודעת, בסוף מגיעים לרמה של התחתית, של השחיקה, ומשם זה הרבה יותר קשה. נכון. אמרת מקודם עוד היה דרך, דיברת הרבה על דרך. נכון, אנחנו מאוד מסכימים על המילה דרך. אני רוצה לשאול אותך, דרך או תוצאה? יפה. אני לא חושבת שזה או-או, אני לא אוהבת באופן כללי, החשיבה שלי קצת שונה, אני לא אוהבת שמציבים לי 2 אופציות ואני בוחרת ביניהם, כי זה לא כך, אבל אני אבחר באופציה השלישית, שאומרת גם תוצאה וגם דרך. אי אפשר בעסקים
בלי תוצאות, כי אז אנחנו כנראה הולכים סוס חור, עומדים במקום, לא משנה, רוקדים צעד קדימה, צעד אחורה, חייב תוצאה, אבל הדרך לא פחות חשובה, כי הדרך היא המטרה. הדרך היא המטרה. כי בסוף בעל עסק שאומר, וזה מה שאמרתי לך בהתחלה עם העניין של הכסף, אפשר לרוץ לעשות כסף, אבל בעל עסק שהמטרה שלו היא כסף בלבד, הוא יגיע לשם, והוא ייפול מנטלית למדרון מאוד קשה. דיברת מקודם על פרקי אבות וזה מחזיר אותי. אדם יש לו מנה, רוצה 200, אדם יש לו 200, רוצה 400, אין לזה סוף. ואז, מה זה השם הזה? מתי זה סוף הדרך? במאה ה-20? מתי מגיעים לסוף הדרך? לא. מלכתחילה צריך להגדיר את זה, וזה מה שאני אומרת. בסוף אין סוף הדרך. בסוף יש, הרי הפיקציה הזאת שאנחנו אומרים לעצמנו, כן, אני רוצה להגיע ל100,000 ושם זה נגמר. אז כל לקוח שמגיע לפה אליי, לליווי, ובכללי כשאני מדברת עם עסקים אני אומרת, לא יקיריי, עסק זה אורגניזם חי, זה בדיוק כמונו. הוא לעולם ימשיך לנוע ולהתפתח, לכאן או לכאן. לכן תמיד יש מה לעשות עם עסק, כן? תמיד יש לאן לקחת אותו. אין בעיה, השאלה אם אתה נהנה מהדרך. יכול להיות שבנקודת הזמן שהלקוח שלך מגיע אלייך ואומר לך הודעה, תקשיבי, אני רוצה כרגע, המטרה שלי שאני יכול לראות אותה, שאני יכול להרגיש אותה, שאני יכול, את יודעת מה, אפילו לפנטז עליה, זה 100,000, אוקיי? אבל אז את מתקדמת, הוא מתקדם בדרך, את מלווה אותו בדרך, תזכירי לי רגע לדבר איתך גם על הליווי הזה, כאילו להיות שם ביחד בשבילו, כיועצת, ואז הוא מתקדם בדרך, הוא אומר, אוקיי, הגעתי ל-20, הגעתי ל-50, הגעתי ל-70, אני יכול להגיע ל-100. אז אני יכול גם להרשות לעצמי להגיד, את יודעת מה, לא 100, מיליון, או 200, לא משנה, אבל אני שם לעצמי עוד אבן דרך. אבל ככה אנחנו כבני אדם יכולים להתקדם. אם אני אשים עכשיו, במקום הנמוך שאני נמצא בו, במקום שאני לא יכול לראות מטר קדימה, מיליון, אני אפילו לא יזוז, כי אני לא יזוז בכלל. מדויק, עם זה אני מסכימה איתך. וזה לגמרי דברים שצריך לשקף, וכל בעל עסק צריך לבחון את זה אל מול עצמו. האם היעדים שלי הם ריאליים וברי השגה? כי אם לא, אז אני סתם מתסכל את עצמי, נכון? אנחנו מבינים את זה. גם ברמה העסקית, בכלל לא ברמה המנטלית אני אומרת את זה. אם אני רוצה לעשות סכום כסף מסוים, ואני אומרת, אני רוצה להשיג את זה תוך שנה, אבל ברמה הפיננסית, בהתכנות, זה לא בר ביצוע, אז על מה אנחנו מדברים בכלל? אוקיי? בואי ניקח את זה לפרקטיקה. בסדר? בואי, אנחנו שני אנשים פרקטיים, יכולים להמשיך לדבר עוד כלום. פרקטיקה. אני רוצה שבאמת ניתן פה איזה גם ערך למאזינים שלנו. אני אשמח. איך בונים עסק יציב? את יודעת, בואי ניקח את זה בשלבים, בסדר? בשלב ההתחלה. איך בונים עסק יציב לאחר כך? אבל אני לא איתך על נקודת ההתחלה בכלל. אני מדברת על נקודת ההתחלה. אני אוהבת את השאלה ששאלת, כי אני מדברת על זה המון. עסקים צריכים להבין שעסקים חזקים שקיימים היום בשוק, מותגים, הם יציבים קודם כל. ורק אחר כך אפשר להגדיל ולהתנפח ולהתפתח ולעשות מה שרוצים. יציבות יושבת על יסודות, כמו בבניין, נכון? בניין טוב, לא משנה כמה הוא יהיה מקושט יפה ומאובזר, אם אין לו את היסודות הראשוניים שאנחנו מציבים באדמה ושהם יהיו חזקים ואיתנים, אנחנו לא נצליח להתקדם לאורך זמן. אם בכלל, יכול להיות שהמגדל קלפים שנבנה ייפול באיזושהי נקודת זמן, ויש מלא עסקים ששמענו על פשיטות רגל כמו שאמרת קודם. אז בשביל יציבות אנחנו מחפשים יסודות. מה היסודות העסקיים? על זה יש דיונים, כל אחד יגיד דברים אחרים. אני אומרת שהשלוש יסודות הראשונים שעליהם עסק חייב לקום, זה על המוצרים שהוא נותן. בסדר? מה המוצרים שלך? קודם כל תשב לבנות את המוצר שלך, תשב לבנות ולאגד את מה שאתה רוצה לתת, תבחן טוב טוב מה הקהל יעד שלך צריך, ותארוז את זה בהתאם, וכדאי שזה גם יהיה מוצרים ברבים ולא בהכרח מוצר, אבל תתחיל בלארוז מוצר או מוצרים. 2, פיננסי, שזה הדלק של העסק, המנוע של העסק, כמו שאמרנו, בלי זה אני לא יכולה לנסוע לשום מקום. ויש המון עסקים שיש להם מוצר נהדר והם פשוט כשלו בפיננסים, ולהפך יש המון עסקים שעושים שיווק מעולה אבל המוצר שלהם פח אז הם נופלים בסוף, יש כל מיני מקרים. והדבר השלישי, תשתיות, סיסטמים. עסק חייב להיות מנגנון שעובד, כמו רכב. אם יהיה לי משהו בחיבורים שלא עובד נכון, הוא לא יצליח לתפקד, הוא ייכשל בדרך, הוא ייעצר, הוא ישבות. אז זה שלושת הדברים הקריטיים.
אחר כך אני אתחיל לשים גז, אשים שיווק, אשים מחירות, אשים כוח אדם, זה ייבנה על שלושת היסודות האלה. אבל בשביל יציבות, תבחנו את היסודות האלה. הדוגמה שנתת של יסודות של בניין בעיניי מקסימה, ותרשי לי להוסיף עוד יסוד אחד לשולחן הזה, עוד רגל אחת שבאה מהמקום שלי, זה יסוד הסבלנות. כי יסודות, כמו בבניין, כמו בעסק, זה משהו שאנחנו לא רואים, הוא בתוך הקרקע בכלל. ועד שאנחנו רואים את הקומה הראשונה, את הלובי, יש המון, את יודעת מה, אני בניתי בית קרקע, גם את היסודות שלי זה 10 או 9 מטר בפנים, בתוך האדמה, שלא רואים אותם בכלל. אבל על זה בנו את כל הבית שלי. וכמו שאת אומרת, היסודות שלך הם המוצרים, הם הפיננסים והם התשתיות, ואני מוסיף עוד רגל ברשותך, ותגידי אם את מסכימה לזה או לא, כרגל רביעית לשולחן. הסבלנות, חברים, צריך המון סבלנות. לפני שאנחנו רואים, אתם יודעים מה? לא את הפנטהאוז, את הלובי היפה, את הלובי המואר, את הכל... את המשטח הראשון של הפלטה של הבית, לפני שאתם רואים. ואם ניקח את זה לרמה, עוד פעם נוריד את זה לרמה, את הכסף, את יודעת מה? אפילו לא את הרווח, את השקל הראשון שאנחנו נראה, יש המון עבודה שאנחנו צריכים לעשות אותה, ולדעת שעסק זה המון עבודת הכנה לפני הלקוח המשלם הראשון. אתה קראת לזה סבלנות, אני קוראת לזה צדקת הדרך, וזה מתחבר מאוד למה שאתה אומר ולשם של העסק שלך. צריך להאמין בצדקת הדרך. בשביל להגיע לאילת, יש דרך לעבור. אי אפשר לנסות לייצר קיצורי דרך שהם לא ברי השגה, כי זו הדרך. ולכן חייב לעבוד על יסודות קודם כל, כדי להגיע לעסק יציב, וצריך לעשות את זה בסבלנות, וצריך להאמין בצדקת הדרך, ולהאמין שלכל אחת הדרך שלו גם, כן? יש 1000 דרכים להגיע לאותה המטרה, וכל אחד מה שנכון ומתאים לו, אין עניין לבנות את כל הבתים באותה צורה, ואין עניין לעשות את כל הבתים באותו הסגנון, אבל כולם חייבים להיות עם יסודות, על זה אין ויכוח. אני ממשיך עם הדוגמה שנתת. אז אם אנחנו מדברים על הדוגמה הזאת של הבניין, אוקיי, אז בניתי את היסודות, אני מתחיל לראות את הרצפה הראשונה שאני רואה בעין, אז יועץ עסקי בהמשלה שלו, הוא האדריכל או המפקח בנייה? זה לגמרי לבחירתו. הוא יכול גם להיות, הוא יכול להיות מפקח עליון, והוא יכול להיות גם בשטח, והוא יכול גם להנחות איך בונים, והוא יכול גם לבנות יחד איתם כדי להראות דוגמה, והוא יכול לעשות המון דברים לבחירתו, אבל בסוף הוא חייב להיות מומחה. הוא חייב להיות מומחה באדריכלות של זה, מומחה בפיקוח של זה, הוא חייב להיות מומחה באיפה שהוא בוחר להיות, כי הוא מתעסק פה בדיני נפשות, הוא מתעסק פה בדמים, הוא מתעסק פה בכסף, ובחיים של אנשים, ובפרנסה שלהם, ולכן הוא חייב להיות באמת מומחה, ולדעת שהוא באמת יכול לעזור לבעל העסק שמולו, בצורה מיטבית. הנה עוד נקודת השקה, ערבוב שאת אומרת, שיועץ עסקי עוסק בדיני נפשות. בסדר? זה מדהים, כאילו, הערבוב הזה, ואני חושב שדווקא מהמקום הזה, שאנחנו נמצאים היום ב-2024, כבר אותו 2025 מתחילים להריח אותה, נכון. אני חושב שכבר אי אפשר להפריד. זאת אומרת, לקחת את היועץ העסקי, שהוא, אני קורא לו בשפה שלי, איש האקסלים, בסדר? כאילו, אני לוקח אותו לקצה. לגמרי יש את האקסלים, לגמרי. ביחד עם האיש המנטלי, שנותן לך את היד ומחזיק לך את היד ומלווה אותך. את יודעת מה? אז אולי צריך להגיד היום שבעל עסק צריך את מימיני מיכאל ומשמאלי גבריאל, מה שנקרא, ואת יודעת מה? ומעליי גם שכינת האל, כי בלי הרוח הזאת... קודם כל, רק בעזרת השם. אבל, וזאת האמונה, אבל לגמרי צריך גם את האיש שיווק וגם את האיש פיננסים. אם מצאת את זה בבן אדם אחד, מה טוב, אם לא, כדאי לפצל אולי, וגם בסוף זה עניין של חיבור אישי. אבל תראה, מתפקידו של בעל העסק, האחריות האישית היא קודם כל על עצמנו, מתפקידו של בעל העסק להכיר את עצמו על החסרונות והיתרונות שלו, ולהגיד איפה אני יותר מתקשה, כן? איפה אני יותר מתקשה? בצד המנטלי או בצד הפונקציונלי של הדברים. בוא נסכים על זה שגם חברה טובה או חבר טוב יכולים להיות אחלה מאמנים לרגע או אחלה פסיכולוגים לרגע, נכון? אני מסכים עם זה בקטנה, אבל את יודעת מה עם המילה לרגע? לרגע אני מסכים לחלוטין, ללונגרנד, לטווח הארוך, לא. לא, כי הם לא עובדים בזה וזה לא נכון. כי שם צריך את האיש המקצוע המנוטרל לכאורה רגשית מקצועית, שאין לו נגיעה בעניין. שמבין את הנפש, שמבין את הצד המנטלי. אבל כן לרגע זה... שמבין את הצד המנטלי, אבל היא לא ה-BFF שלך. כי ה-BFF שלך בסוף, ברגע של ההתנגשות,
היא תחצה את הקווים ותעטוף אותך בזה, מה שהיועץ גם העסקי כן, הטוב, בואי, בדיוק, הם לא עובדים אצלך, הם לא יכולים כל היום לשבת ולהקשיב לך, כן? זה לא עובד ככה, אבל לרגע זה יכול להיות פתיר. לכן כל בן אדם צריך להבין עם עצמו איפה באמת הקושי שלו, איפה נעוץ המקום הזה שחוסם אותו מלהתקדם, ולשם הוא צריך לפתור ולחתור למגע. אני באופן אישי כיועצת מפנה המון, הרבה פעמים, למאמנים, בסדר? למאמנים מנטליים, למאמנים אישיים, כי אני לא רוצה להיכנס לשם. אם אני מזהה חור שחור, או אני מזהה משהו כבד שיושב על בעל העסק שהוא לא פתיר בשיח, כמו שאמרתי לרגע, שאני לא יכולה להרגיע אותו, לדבר איתו על הרציונל ולראות שזה עוזר, ולראות כי טוב, אני אומרת לו, יקירי, נדרשת פה עבודה מנטלית, זה הטלפון, קום ולך למאמן המנטלי, ולפעמים גם יהיו תהליכים משיקים, בסדר? ויוצא גם, איפה נקודת יוצא גם, ההשלמה? את יודעת מה, זה ממש לפני הסוף, הנה אנחנו סוגרים את הפאזל הזה, איפה יאללה, נקודת ההשלמה נקרא לה, כן, בין היועץ העסקי למאמן העסקי? וואו. אני חושבת שהם לגמרי משלימים אחד את השני, והשלם גם ככה גדול מסך על הקו בעניין הזה, כי התרומה היא מטורפת, היא מפרה בצורה הרבה יותר אפקטיבית כשזה קורה גם וגם, אבל אני חושבת שזה נעוץ בזה שכמו שהתחלתי, עסקים עושים עם אנשים. ומי שאנחנו באישיות שלנו כאנשים, ואיך שאנחנו מתפקדים, ישפיע באופן ישיר על העסק. ואם זה דורש יותר עבודה מנטלית, או אם זה דורש יותר עבודה עסקית והשגת הצלחות, כך או כך, זה עבודה אישית. זה עבודה אישית. וזה הממשק. אני עובדת באופן בין אישי עם הבן אדם, ואתה עובד באופן בין אישי עם הבן אדם, על הרבדים העמוקים שלו. על הרבדים העמוקים שלו. בין אם זה בעסק או בין אם זה בצד המוטיבטורי, בצד, כמו שאמרת, של הערך העצמי, הבדידות, השמת הגבולות. אני מניחה שאתה נוגע בעוד המון המון דברים שהם לא רק בדידות, כי יש המון בצד המנטלי, וזה בלתי נפרד, זה פשוט בלתי נפרד. זה כל הבדידות היא האישיות יחד. הבדידות היא חלק מתוך המרכיב הזה, ואת יודעת מה, אולי גם מעטפת. כשאני בודד, אז אני גם, הערך העצמי שלי כבר נמוך, והתחושת לגמרי. מסוגלות שלי נמוכה, והזוגיות שלי כבר פחות טובה, ואני גם פוגש את עצמי ותחביבים, זאת אומרת, זה גלגל חיים או מעגל חיים מאוד מאוד שלם, שאולי בדיוק, הכותרת שלו, הגדרת. גם הבדידות, אבל היא גם חלק נכון, בתוך זה. עוד היה נכון. כאחת שליוותה מאות, בסדר? בעלי עסקים. מעל 120 עסקים, כן. אוקיי, עשרות, בסדר? עשרות בעלי עסקים. אני כן, אני רוצה אוהבת לדייק. שתנסי רגע, באמת, בסוף של הפרק הזה, ועף לי הזמן, אני לא יודע, אבל אני מסתכל על השעון, איזה כיף, ועף ראית? לי הזמן, אמרתי לך. אבל אני רוצה יהיה רגע לנו כיף לדבר עוד. שתתני איזשהו טיפ לבעלי עסקים, למאזינים, שרובם בעלי עסקים, איזה שאלות הם צריכים להקשיב לזה שהם שואלים את עצמם. הרי הם שואלים את עצמם כל הזמן שאלות. איך אני מתקדם, ואיך אני עושה, ומה אני עושה, ומה אני לא עושה טוב, ומה לא. את יודעת מה, אם אני אקח אותך כשאלה קשה, מה השלוש שאלות שאת שומעת אנשים שבאים אלייך, מה השלוש שאלות הכי נפוצות שהם שואלים? לא אותך, את עצמם. אוקיי, שאלה ראשונה, אני לא יודע אם אני עושה את זה נכון. אני לא יודע אם אני עושה את זה נכון, אני לא יודע מה נכון לעשות. זה ככה רץ הרבה. וואו, ויש עוד אמירה, שהרבה בעלי עסקים תוהים על קנקנה, ולכן זה סוגר לי את המעגל גם עם העניין הזה של האם אני מחובר למה שאני עושה, והאם זה מה שאני רוצה לעשות, לא משנה מה, כי האם זה שווה את זה? האם זה וואו. שווה את זה? ראית איך סגרתי את זה? עכשיו, זה לא כל בעלי העסקים, אבל הם רוצים שזה יהיה שווה את זה. הם רוצים לדעת שהם בדרך הנכונה. אהבת? וואו. תסביר שאלה, למה אתה אומר וואו. כי קודם כל לבוא ולהגיד בקול, להעז ולהגיד בקול, האם זה שווה את זה, האם בארבע קירות יש אומרים לי, את זה הרבה. את יודעת כן. מה, אני אמתח את זה עוד, ואני אקח פה סיכון, ואני יודע שאת תצאי עליי, ולא אכפת לי, אני די האם נינוחה. יש לי למה נדבר. לקום, האם יש לי למה לקום בבוקר? לא, האם אני קם בבוקר לדברים הנכונים? האם אני מבזבז את החיים שלי? האם אני מבזבז את הזמן שלי? אנחנו שואלים את אותה שאלה בדיוק.
האם אני קם ואני מבזבז את החיים שלי, או אני קם וחוזר הביתה בערב, עם מי שלא רואה אותי, מלא. ניפחתי פה את הריאות שלי ואת הבטח הזה שלי, ויצאתי, את יודעת מה, עם תחושת סיפוק, ואני אגיד את בול. זה מהר כדי שלא ולא משנה התוצאה, ולא משנה אם מכרתי במיליון שקלים באותו יום, או לא מכרתי כלום. בכלל אבל לא. האם אני חוזר בכלל לא. הביתה בתחושה של וואו, איזה יום היה לי היום? האם זה שווה את זה? וואו. לגמרי. וכשאנחנו מתחברים יותר למה שאנחנו עושים, אנחנו בטוחים יותר בצדקת הדרך שאנחנו עושים, ויש לנו יותר ודאות לגבי הפעולות העסקיות שאנחנו עושים, אז נהיה בנו יותר רוגע, אוקיי? ותמיד אני אחזור ויביא את בעל העסק בדיוק לנקודות האלה, כי אם אין לך את הלמה, והלמה לא חזק מספיק, אז ברור שזה לא משנה, כן? מה תעשה, איפשהו בדרך זה מועד לכישלון. אבל כשיש לך את הלמה, והוא חזק, ואתה מסכים איתי בעניין הזה, אז מן הסתם זה לא משנה איך. זה בכלל לא משנה איך. כמובן שנעדיף לעשות את הדרך קלה יותר, אבל זה לא משנה איך. וכשמישהו אני מגיע אליי... הייתי אומר שנעדיף לעשות את הדרך נכונה יותר ומדויקת יותר. יהיו בה עליות, בדיוק. יהיו בה ירידות, לא תמיד תמיד היא תהיה יש. קלה. אי אפשר בלי. אבל היא תהיה מדויקת לי. בדיוק, עוד היה מדויקת לי. מדויקת לי לגמרי, לכל אחד יש את הדרך שלו. אהבתי, כן. חד משמעית, אני שמה על זה דגש תמיד. תפסיקו להסתכל, וזה טיפ מהותי, שיעזור לנו להוריד קצת את רמת התסכול והמפלס, אם ביקשת טיפ, תפסיקו להסתכל על הדשא של השני. הוא לא רלוונטי, הוא של השני, הוא לא שלכם, זה לא החלקה שלכם. כדאי שתשקיעו בדשא של עצמכם, כי הוא יכול לפרוח ולהיות גן יפהפה, אבל ואני תורידו אוסיף את ואני אגיד, העיניים שלכם חברים, מאחרים. לא כל מה שנראה ירוק הוא ירוק, ולא אוקיי? כל הנוצץ זהב. ולא כל הנוצאת זהב. הודיה, מי ששאל איזה עכשיו את כיף. עצמו את השאלה הזאת, האם זה שווה לי, או אני לא יודע מה שאני לא יודע, ואני לא יודע איך אני עושה את זה, איפה עוד יכול למצוא אותה? הנה, איפה הוא עוד העזתי יכול לשאול את למצוא? השאלות האלה, ועכשיו אני אומר, אוקיי, זה המקום שאני צריך יועץ עסקי, כי שמעתי את הפרק הזה, איפה אני יכול למצוא אותך? אוקיי, אז קודם כל, אפשר למצוא אותי במשרד שלי לרוב ברחובות, ודרך הכישורים, במדיה, הדף העסקי, ועוד המון דברים חדשים שיוצאים החוצה, אבל לא כל אחד אני אשב איתו, כי מאוד חשוב לי, וזה יושב גם על הצד המנטלי, שהדינמיקה בינינו תהיה נכונה, והחיבור בינינו יהיה נכון, כדי שנוכל לצלוח את הדרך הזאת יחד. אז אפשר למצוא אותי ולבוא לתאם איתי פגישה ראשונית כדי להכיר, ולראות האם יש על מה לדבר, ואם כן, ואני אוכל להצליח איתו יחד, בשמחה רבה, והעונג יהיה שלי. וואי, הודיה בן אבו, מורת דרך, יועצת דרך, מלווה דרך, הכל ובדרך, כאילו זה פשוט מדהים. תודה רבה שבאת לפרק הזה. תודה המון רבה המון לך. כלים, המון המון כלים, המון המון פרקטיקה, ואינשאללה ונעשה בעלי עסקים, את יודעת מה, שעושים הרבה יותר כסף, זה בסדר, אבל הם עושים את זה עם לב שלם ולב חדווה. שמח. בדיוק. היה לי מאוד כיף. תודה רבה לך שהזמנת אותי. אני יכולה להמשיך לדבר איתך עוד שעות, אז אני מקווה שהקהל והמאזינים נהנו. אתה מדהים, ושמחתי שנפגשנו ודיברנו, ואני אזמין אותך פעם באה גם אליי. איזה לזה יש עוד כיף. למה לצפות. איזה כיף. ולכם מאזינים יקרים, תודה רבה. אם הקשבתם עד עכשיו, אני בטוח שהקשבתם כלי אף הזמן. אם לא היה לי פה את השעון עצר, הייתי ממשיך לדבר עם הודיה לעוד פרק ועוד פרק, ואולי באמת נזמין אותה לעוד פרק, לכו תדעו מתי, שאני ארגיש שיגידו לנו אם יאללה, בא אני צריך להם. לעשות את הקפיצת המדרגה הבאה שלי, אני אזמין את הודיה. ואם אתם אהבתם את הפרק, ולכם יש מישהו שאתם יודעים מה, שהוא שואל את השאלות האלה, אבל עדיין בשקט, והוא באמת צריך את העזרה שלכם, שלחו לו את הפרק הזה. לכו תדעו לאן זה יתגלגל. נשתמע בפרקים הבאים, ותודה רבה לכם על הפרק הזה.